דוב והארנב הולכים ביער. הולכים, הולכים, טיילים, חברים, סחבק וזה, כיפים, עניינים, כל טוב ויפה. פתאום יש לשניהם בדיוק לחרבן. כל אחד תופס את השיח, הדוב איזה שיח גדול, הארנב כזה, משהו קטן, שלהם חרבנים וזה, יושבים, לקראת סיום הדוב כזה מסתובב לארנב, אומר לו, תגיד לי, ארנב, אתה לא מתבאס שכאילו אחרה נוגע בפרווה וכאילו מלכלך את הפרווה וזה? ארנב אומר לו, תשמע, לא סיפור גדול, אתה יודע, זה מתייבש ונופל. אז הדוב לא חשב פעמיים, לקח אותו וניגף את התחת.